מדברת אליו כי מצפה שיקוף תאוותו בשביל התכלית. מה הכוונה? הוא אומר, בן אדם, נגיד, זה קורה, זה בטבע זה קורה, שבן אדם משיג איזה מטרה, ואז הוא נכנס לדיכאון. למה אחרי שהוא משיג את המטרה, הוא נכנס, ואז הוא יוצא מזה, אבל למה הוא משיג את המטרה, הוא נכנס לדיכאון? כי הנשמה יודעת שזה לא מה שהיא רוצה. כי הוא היה מתאמץ, התאמץ, התאמץ, ואז הוא מקבל את זה, ואז הוא אומר, רגע, אבל לא רציתי את זה, אני בכלל רוצה משהו אחר. ואחר כך, מה שקורה, זה שכאילו בתוך האדם מתעורר רצון חדש להשיג עוד פעם לתכלית. ואז הוא אומר, טוב, אז בוא נשיג תכלית אחרת. ואז התודעה של האדם, כשהיא רואה שהאדם רוצה להשיג תכלית אחרת, אומרת, טוב, אם יש לו אנרגיה להשיג תכלית אחרת, אולי יום אחד הוא יקבל שכל להשיג את התכלית האמיתית. ואז יש לו את ההתעוררות, את ההתחדשות. הרעיון הוא שברגע שבאדם אומר, או, יש פה איזו תכלית אחרת להשיג אותה, זה בעצם יש לו כאילו תקווה. אולי אני אשיג את התכלית האמיתית. אבל בסופו של דבר, מה שהנשמה של האדם באמת רוצה, זה להשיג את התכלית האמיתית. התכלית האמיתית, הכוונה להתחבר לשורשה, לחוות את האחדות של המציאות. עכשיו, מה רבי נחמן אומר? הסיבה שהעולם רחוקים מהשם יתברך, זה רק בגלל שהם לא מסתכלים על התכלית. זה במקום אחר הוא אומר. הוא אומר, למה אנשים רחוקים מהאחדות? למה אנשים לא חווים את האחדות של המציאות? כי הם לא שואלים את עצמם, מה המטרה? מה התכלית? בשביל מה אני כל כך מתאמץ? מה העניין? אז יהיה לי, לא יהיה לי? מה התכלית בזה? עכשיו, אפילו בנושא של עולם הבא, כי יש כאלה שמתאמצים בשביל להשיג עולם הבא. אבל רבי נחמן אומר, אם אתה תחשוב בהיגיון, אבל מה התכלית בזה? אז נגיד, תהיה בעולם הבא ויתנו לך משהו מסוים, תלמד תורה, אבל מה זה נתן לך? רבי נחמן אומר, אם אתה תחשוב טוב טוב מה התכלית, אתה בסוף תבין, אתה בסוף תצטרך לשאול את עצמך מה התכלית של המציאות, ולשאול את עצמך מה התכלית של המציאות, אתה תצטרך לשאול את עצמך מה הסיבה שהעולם הזה קיים, ואז אתה תסתכל על הדברים בפרספקטיבה של אלוהים, אז ממילא תמיד יהיה לך טוב. זה הרעיון. זה נשמע מוזר מאוד, כל הסיפור הזה של עולם הבא. של? תחשוב על זה, זה נשמע לי מאוד מוזר, הזוי כזה, כאילו. מה ראה לך עכשיו שאתה רוצה להיות בעולם הבא? לא רק מה, גם מה, מה זה שונה? כן, כאילו, מה יכול להיות כבר איזה סרט, איזה סרט יכול להיות יותר טוב ממה שפה? כי זה רק הבדל של, תראה, זה כמו נגיד, בוא נחליף את הדמה שיש בחדר. מה יכול להיות יותר טוב? לא הגיוני. לא, אני אסביר לך, לדוגמה. לא הגיוני, מה? אני אתן לך. יהיה אוויר אחר? אני אענה לך. בוא נגיד ניקח את המוסלמים. הם אומרים, נגיד, אם תתאבד, יהיה לך 70 בתולות. כן. הנה, זה מה שיש לך בעולם הבא. בסדר. אבל אם אתה... תהיה לי 70 בתולות. נכון. אחרי שיהיה 70 בתולות, ייגמר, אתה תהיה עוד הפעם תהיה מדוכא. לא, גם בכדור הארץ, אם עכשיו יהיה לך 70 בתולות, זה גם ישמם אותך בסוף. זה לא, זה לא שינוי מהותי, זה לא ש... מה, אז יש לך 70 בתולות, נו אז. בסדר, מה... אבל האנשים לא חושבים על זה, כי אם אנחנו חושבים, רגע, מה? מה זה שוב? לא נכנסים לעומק של זה. הוא לא שואל מה התכלית, אבל מה המטרה? בסדר, אז נכנסתי, אני חי כל החיים בשביל להיות בעולם הבא. ואז אני חושב... מה זה בעולם הבא? מה כבר הפנטזיה הכי גדולה שיכולה להיות בעולם הבא? נגיד שתראה את אלוהים. בסדר, אז אחרי שבוע תתרגל לזה, תגיד משעמם אותי. כן. נכון. לא, אבל אנשים לא קולטים. נגיד אנשים שמתים מוות קליני, הרבה פעמים מספרים בסיפור, שהם פתאום חוו התעלות רוחנית וזה וזה, כן? איזה טוב זה היה. קודם כל, אם זה היה כל כך טוב, למה לא נשארתם שם? כן, למה חזרתם? כי תמיד הם אומרים, הם תמיד אומרים, היה לנו מאוד טוב, אבל שנזכרתי באשתי ובילדים, רציתי לחזור לפה. ידידי, אם העדפת לחזור לשתיך ולילדים, בשימה שזה לא היה כל כך טוב. כאילו, כי אם זה כל כך טוב, אתה אומר, בשום פעם כבר שכחתי שיש לי אישה וילדים. אבל אם חזרת לאישה וילדים, כנראה זה לא היה כל כך טוב. אבל דבר נוסף, גם אם היה לך ממש טוב, כל דבר טוב הוא נגמר. נגיד שהיה לך טוב, עכשיו למה היה לו טוב? כי זה חוויה חדשה. אבל אם אתה תהיה באיזה שבוע, שבועיים, זהו, זה כבר לא מעניין. שהעונש הכי גדול בחיים של האדם זה לרצות להגיע לגן עדן. נכון. גן עדן זה העונש. המציאו לך את הגן עדן כדי שתסבול. אני אמרתי את זה הרבה פעמים, למה רע לבן אדם? למה רע לו? כי הוא רוצה להרגיש טוב. אז זה שאמרו לך יש גנום וגן עדן, זה בזה דפקו אותך, זה הגנום. אם אתה מבין, כי אם אתה קולט שזה לא משנה מה יהיה לך, זה או שטוב לך מבפנים, שאתה אומר אני רוצה את המציאות זה אחד, או שלא. זה לא משנה מה יהיה לך, תראה את אלוהים, לא תראה אותו, תהיה בגיהנום, תהיה פה, זה לא משנה. לא שאתה רוצה את זה, שאתה לא רוצה את זה. תלוי ברצון. נכון, ואז חובה שמחה כל הזמן. נכון, אם אתה מבין את זה, נכון.
לכן רבי נחמן אומר, הסיבה שאנשים רחוקים מאלוהים זה כי הם לא מסתכלים על התכלית. הוא לא שואל את עצמו, אבל מה התכלית? אז אני אהיה בגן עדן, מה זה ייתן לי? אז יבוא משיח. נגיד אומרים, יהודים, כבר 3,000 שנה הם מחכים למשיח, ויבוא משיח אז, אז, אז הוא יבנה לנו בית המקדש, ובבוקר נקריב קורבנות, אז, ומה? ואז אם מישהו יזרוק עליך אבן ברחוב, זה לא יכאב לך? מה זה משנה? לא, ואז נוכל לבקש מאלוהים שיחפר לנו על העוונות. אבל מה זה שינה לך? עכשיו בבוקר מישהו מכעיס אותך, אתה לא כועס? אתה גם כועס, מה זה שינה? השינוי... זה נשמע הגיוני, מה? שאתה חופר על זה בעומק, שאתה מנסה לחוות את מה זה גן עדן או את הסיפורים של המשיח. זה לא נשמע כאילו שזה מציאה גדולה. כי אתה יש לך, ויש, האמת, יש אבסורד יותר גדול. מה שאתם לא יודעים, בגמרא כתוב, אשר יש איזה פסוק שאומר, ימים אשר אין לי בהם חפץ, וחכמים אומרים, זה מדובר על ימות המשיח. הם אומרים מראש שהם יודעים שבימות המשיח אין חפץ. אתה לא רוצה אותו, בכל זאת הם מתפללים. תקלוט, כאילו אנשים 3,000 שנה מחכים למשיח, או 2,000 שנה, לא יודע כמה שנים שמחכים. אני לא רוצה אותו, אין לי רצון, לא רוצה אותו. אין רצון. הם כאילו 3,000 או 2,000 שנה רוצים את המשיח, ואם הם היו יושבים 5 דקות לחשוב על זה, הם אומרים שהם לא רוצים את זה. מה זה ייתן לך? אז יהיה לך בית המקדש. אז לא, ואז ירד בית המקדש וישרוף את המוסלמים ואנחנו ננצח אותם. נו, ו? ניצחת. או, כל הכבוד. אין מוסלמים, עכשיו כל המוסלמים אתה ניצח. אז מה? מה זה נתן לך? כלום זה לא נתן. מה זה נתן? לא, ואז אנחנו נפגוש את הצדיקים בתחיית המתים. אוקיי. פגשת את הצדיקים, הצדיקים קמו, דיברת איתם, כן. מה עכשיו? מה הלאה? לא, ואז אנחנו נלמד תורה. טוב, ולמדת תורה, ו? מה זה נתן לך אבל? הם לא חושבים על זה, לא חושבים. לא חושבים. עכשיו, ורבי נחמן אומר, לכן אתה רחוק מאלוהים. כי אם היה לך שכל, עכשיו תבינו, כדי להבין מה תכלית החיים האמיתית, הוא אומר, טוב, אז מה התכלית? ואז אתה מסתכל על הדברים בפרספקטיבה רחבה, ואז אתה מקבל את השכל של האחדות, שאתה מבין שמצד אחד אין תכלית, כי לא יכול להיות תכלית, ומצד שני יש תכלית. שזה הנפרדות. גם וגם בו זמנית. גם וגם. יש פה דבר שהוא לא הגיוני, אבל הוא קיים בכל זאת. כן. אם אתה עכשיו, נגיד את לדוגמה, את זה המציאות. תחשבי שאת מסתכלת על העולם, שאת המציאות ואת חווה את המציאות דרך המציאות נגיד. מה, איזה תכלית יכולה להיות? לא יכולה להיות תכלית. כי אם בן אדם חושב שהוא זה הגוף שלו, אז הוא אומר, מה תכלית החיים שלי? מה תכלית החיים שלי, כן? כי אני חי פה 70 שנה, מה התכלית? אבל אם בן אדם מבין שהוא חי לנצח, איזה תכלית יכולה להיות לך? יש לך את כל הזמן שבעולם. זה אף פעם לא ייגמר, גם אחרי שתגיע התכלית זה ימשיך הלאה. נגיד שבן אדם זה אלוהים, נגיד שאתה זה אלוהים. אוקיי, עכשיו אתה אלוהים, אתה קם בבוקר, אתה שואל את עצמך, טוב, מה התכלית? למה אני חי? אין למה אתה חי, אתה חי, כי אתה חי, וזהו, אין בזה למה אתה חי, אתה פשוט חי. זהו. אבל זה לא נגמר, זה לא שכאילו, טוב, אז התכלית שלי עכשיו לעשות את זה, טוב, עשית, ומה אז? אתה לא יכול להיות אין תכלית, אתה לא יכול להיות באין תכלית, רק באין תכלית. לא, אבל שניהם נכונים, כי מצד אחד אין תכלית, ומצד שני, בכל זאת אלוהים עושה פעולות. יש פה דבר והיפוכו. כרגע יש פה ספר, אוקיי? כרגע יש פה ספר. כמו שמה שאמרת מקודם. אני רוצה לחדד. אבל יש תכלית. התכלית היא שזה כן, זה כיף, זה כיף להתקדם ולקבור. אבל רק אחרי שהבנת שזה לא משנה. שיש תכלית, שזה לא משנה. אני רוצה לתת דוגמה. נגיד כרגע יש פה ספר, אוקיי? ספר. למה יש פה עכשיו ספר? יש פה ספר. לא, למה? כי אלוהים עכשיו רוצה שיהיה פה ספר. כן. אם הוא לא רוצה, לא יהיה ספר, אוקיי? מישהו עכשיו, יש כוח שגורם הספר הזה להיות פה קיים. לא אכפת לי אלוהים, כל אחד שקורא לו שהוא רוצה, אוקיי? יש משהו, יש סיבה שבגללה יש פה עכשיו ספר. יש פה עכשיו יד, יש סיבה שבגללה יש פה עכשיו. אז עכשיו נחשוב בהיגיון. האם בהיגיון יכולה להיות סיבה שיהיה פה עכשיו ספר? אין, לא יכול להיות. מצד אחד יש פה ספר. זאת אומרת שיש סיבה שיהיה פה ספר. יש משהו שגורם לספר. אם יש פה ספר, זאת אומרת שיש משהו שגורם לספר להיות פה. אבל מצד שני, אם אנחנו נחשוב בהיגיון, לא יכול להיות שיהיה סיבה. כי אם אנחנו נלך אחורה ברצף של הסיבה תוצאה, מה זה משנה אם יש ספר או אין ספר? כאילו, מה זה משנה אם יש יד או אין יד? מה זה משנה? כאילו, מצד אחד אתה מבין שלא יכול להיות שתהיה סיבה. אבל מצד שני, עובדה שיש סיבה. כן.
זה לא הגיוני. כן, תסבירו לי, מה הבנתם? זה אחד. מה את הבנת? מצד אחד. את הבנת את הנקודה, כי זה עונה גם על החיבור של האחדות והנפרדות. אם אתה מבין את זה, אומר, מצד אחד מוחלט לי שיש משהו שגורם לדבר הזה להיות פה. מצד שני, מוחלט לי שלא יכול להיות שהדבר הזה קיים. לא יכול, מצד אחד יש סיבה שזה פה. אתה יכול להגיד שזה אקראי, אבל יש סיבה כלשהי שזה פה. מצד שני, אבל, לא, אבל אפילו נגיד שהעולם נוצר, נגיד במפץ הגדול, אוקיי? נגיד שנוצר אקראי. אבל למה נוצר אקראי? באותו מידה גם יכל לא להיות אקראי. כאילו יכל לא להיות בכלל מפץ גדול. אתה מבין שיש פה דבר והיפוכו, משהו פה לא הגיוני. מצד אחד יש לכל דבר סיבה, אבל מצד שני, אבל לא יכול להיות בכלל שיש סיבה. כי אם הכל נצחי, אז זה לא יכול להיות שיש סיבה. כשאנחנו שואלים האם יכול להיות סיבה, אנחנו בעצם מנסים להסתכל על הדברים מהפרספקטיבה של לפני הטוב והרע. לפני הטוב והרע לא יכול להיות סיבה. אם אתה מנסה להסתכל על כל הסיבות מבחוץ, אז לא יכולה להיות סיבה, כי עוד אין סיבות. אבל בכל זאת יש פה סיבות. וזה שניהם הפוכים. אם אתה זה אם אני זה המציאות, אוקיי? אני זה המציאות, ואני רוצה שיהיה פה עכשיו ספר. אז מצד אחד, עובדה, אני רוצה שיהיה פה ספר, יש לי רצון משתנה, אני רוצה שיהיה ספר, רוצה שלא יהיה, אוקיי? אבל מצד שני, גם לא, גם בצד שני זה גם לא משנה לי, כי בתכלי זה באמת משנה למציאות אם יהיה פה ספר או לא יהיה פה ספר. זה דבר ביפוחו. עכשיו, ככה האדם אמור לחוות את המציאות בסוף. אם האדם מבין, או ככל שהאדם מבין טוב יותר את תכלית החיים, דהיינו מבין שמצד אחד אין תכלית, מצד שני יש תכלית בו זמנית, ככה הוא גם חווה את המציאות. זה הרעיון. ואז זה נקרא לחוות את האחדות והנפרדות בו זמנית.